שלום לכם, חברים, חבריי היקרים בישראל, או בכל מקום אחר שמקשיבים. אני מיכה שראל, אני מורה רוח שגר בפיליפינים, איש אנרגיות. ועכשיו יום שבת, והשעה היא 1:30 בצהריים אצלנו, שזה 7:30 בבוקר אצלכם. עכשיו שאני מסתכל על זה או מביט בזה, אני חושב ששבת זה יום ראוי להקליט את ההקלטה הזאת, כי היא מגיעה אצלי מתוך תחושות עמוקות מאוד של איך אני הגדרתי את זה, עכשיו קשה לי להגדיר את זה, יש פה געגועים, יש פה דמעות, יש פה דמעות של עיקר שזורע ומחכה לגשם, בידיעה שהגשם יכול לקחת לו הרבה זמן להגיע. יש פה סוג של אבל מעורב עם תקווה ואמונה גדולה. ואני מדבר היום על הדרך הארוכה והמתמשכת. למרבה האושר שלי, ואני באמת רואה את עצמי כבר מזל בעניין הזה. אני מדי פעם יכול לראות את הדרך הארוכה והמתמשכת כצופה מהצד, או כהולך, אחד שהולך בדרך ועוד חלק ממנו נמצא גבוה למעלה וצופה על המשך הדרך. גם משם הדרך באיזשהו שלב הופכת להיות לוטה בערפל, אבל אתה יכול לראות יותר מהדרך. אתה בהחלט יכול לראות מה עשית, אתה יכול לראות מה היה עד כה, לאן הדרך הובילה כרגע, הובילה עד עכשיו. ולפעמים דבר שנראה כואב מאוד מבחינתי, וזה המזל שלי, שהוא נראה כואב מאוד ברגע מסוים, למחרת אחרי שנחים המים מאירועים בתוך התהליך, בתוך הדרך, אירועים בדרך, כי בדרך מתרחשים כל מיני דברים. בזמן המנוחה זה פתאום שוקע האבק, ואתה יכול לראות יותר מהדרך, ואתה מבין יותר דברים ממה שלא יכולת להבין אתמול או שלשום. ולפעמים אתה חושב אפילו שניסית משהו ולא הצלחת והפסדת, וזה לא הצליח למרות מאמצים עצומים והשקעה בכל דרך שהיא במשהו. אבל אחר כך שאתה, העזרה, אני רואה שזאת עזרה, כי כשאתה נמצא בתוך האירוע, בתוך הדרך, אתה יכול רק להרגיש את הדמעות שלך, ולפעמים אתה פשוט בוכה. בוכה מאובדן, בוכה מכאב, בוכה אתה פשוט חושב, אוקיי, עשיתי את כל מה שיכולתי וזה לא הצליח לי. או לא הצליח. אבל אז האבק שוקע, וסערת האירועים נחלה, ופתאום אתה מבין משהו שלא ראית מקודם, ואתה רואה משהו שלא מבין, שכן מבין. אתה קודם כל רואה ואחר כך אתה מבין, ואתה רואה את הדבר הגדול שעשית, ופתאום אתה קולט שאתה לא רק שלא הפסדת, עשית משהו שהוא כל כך גדול, כל כך עתידני, וכל כך בהמשך הדרך, שזה פשוט מתנה גדולה לראות. אתם יודעים, פעם אני הייתי בכאב גדול מאוד, זה היה לפני 6 שנים,
כאב ענק ענק על שרשרת אירועים שאירעו, אירוע מרכזי ששבר אותי רגשית, והייתי בכאבים שפשוט קשה להבין את הכאבים האלה. אני היום לא מבין איך עמדתי בהם. ברגע מסוים שהכאב היה בלתי נסבל, אני פשוט נפלתי על 4 וביקשתי עזרה. ואז הם עשו לי שירות ונתנו לי מתנה לראות אותי בהמשך הדרך, בעוד 10 שנים. לרגע קט, והתחלתי לבכות עוד פעם, לא מתוך כאב. לכאב יש תכלית. הכאב הוא באמת אבא. הוא באמת כאב של דברים שעוזבים אותך, שהם כבר... זהו, הם היו והם צריכים ללכת, אבל אז יש לך כאב אחר, הוא אומר, אוקיי, ומה עם שאר הדברים במקומות אחרים שעשית? אבל היום אני קיבלתי מתנה יותר גדולה מאז. היום קיבלתי את המתנה של פנורמה של המקום הזה בעוד 10 שנים. או מה עשיתי בעצם? מה עשיתי? מה בעצם עשיתי? ואיזה דבר גדול קרה פה? בגלל dedication, בגלל אהבה ענקית, בגלל שיש לי לאלוהים, כי יש לי אהבה ענקית. היום הייתה לי בדיחה, אמרתי לעצמי, אתה לא יכול להיות אלוהים, אתה בן אדם, אבל יש עוד סיבה למה אתה לא יכול להיות אלוהים. אתה נשוי לאמא שלו. anyway, בכל אופן, כמו שהיה בכי במשך יומיים, בעיקר בבוקר ולפני השינה, הדברים שהדלת סגרה עליהם, ה-swinging door, ו-things went on, וחשבתי שקרה משהו פחות טוב, אבל אז ראיתי מה קרה באמת. אני לא הולך לספר לכם על להיכנס לזה, כי זה מאוד אישי, אבל אני כן אספר לכם כשאתה רואה את המשך הדרך, אתה לא רואה את זה ראייה רגילה, אתה פתאום קולט מה עשית. איך החיים החכמים האלה, שהם כולם, ואני מדבר על העולמות האנרגטיים, כי it's all energy, and you can see the energy in motion. זה לא מהיום שאני רואה אנרגיה בתנועה. אני רואה משוואות, אני רואה דברים. אני מבין דברים דרך אנרגיות. אני איש אנרגיות, ככה, מגיל ילד. ראיתי, שמעתי, תודה רבה, וביי, לא. בכל אופן, פתאום קלטתי עומק אדיר של מה קרה, ושלא הפסדתי. לפעמים אתה חושב שאתה נאבק עם השטן, ואתה פתאום הוא מנצח אותך. לא אצלך. הוא מנצח את ההשקעה שלך, הוא מנצח את כל מה שעשית טוב, הוא בא ומקעקע. אבל אז ראיתי שדבר מאוד מעניין, ברגע שאתה חושב שהפסדת, אתה מסתובב ואומר, אוקיי, הפסדתי מערכה. בדיוק כשאתה מסתובב, פתאום אתה שומע קראש, ואתה מסתובב אחורה, ואתה רואה איך הוא מתמוטט לתוך עצמו, בתוך האור שלך, ובתוך מה שעשית. ופתאום אתה רואה עתיד, אתה רואה דברים לטווח הרבה יותר ארוך. אתה רואה את הראייה של העיקר שמבין, שיודע, וזה לא סתם עיקר, הוא זורע במדבר. אז שואלים אותו, למה אתה זורע במדבר? אתה רואה שלא יורד פה גשם, איך אתה זורע? אומר, אתם לא מבינים, הזרעים האלה מחזיקים 20 שנה. וגשם מגיע לפה אחת ל10 שנים. אז אני זורע כדי שהגשם ימצא את הזרעים כשהוא ירד. זה עיקר ל20 שנה. עיקר א', י', כ', ר'. איפה יש עיקרים כאלה היום? גיליתי שאני עיקר ל20 שנה. יש דברים שאני עיקר עבורם ל200 שנה. זה זרעים שלא מתים. זה זרעים שנחבאים אי שם, נישאים ברוח, כמו אבק. ונכנסים לעיניים של בני אדם.
אולי בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד 10 שנים, בעוד 50 שנה. But I do it, because I believe in seeds of 200 years. אני מאמין בזרעים של 500 שנה, של 1,000 שנה. אני מאמין בנצח. אם אלוהים זורע, זרעים של מיליוני שנים, למה שאני לא אנסה לזרוע זרעים של 2,000 שנה? מה, אני לא חלק ממנו? אני לא בנוי בתבנית? אני לא בנוי בצלם? לפעמים אתה לא יכול סתם לעשות את זה, זה מרגיש מטופש, זה יכול להרגיש מטופש בעיני בן אדם, אבל הכל התחיל בהשקעה. אני לתומי חשבתי שזאת השקעה לשנתיים, אבל פתאום היום, בתוך התהליך שאחר כך אני מקליט לכם את זה, אני רואה שזרעתי זרעים ל-10-20 שנה. והזרעים האלה מחזיקים 10-20 שנה. כי מה שעשית במשך שנתיים או שנה וחצי הוא כל כך עוצמתי וכל כך טוטלי ומוקדש בתוך הראייה הכוללת שלך של מה אתה רוצה לעשות ואיך לעזור לאלוהים עם בני אדם, עם כל דבר שאני פוגש בו, בעיקר עם בני אדם. בתוך הדבר הזה אתה פתאום רואה שהזרעים שזרעת הם באמת זרעים ארוכי טווח. הם לא זרעים לשנתיים, הם זרעים ל-20 שנה. היום נזכרתי במשה. משה עשה אותו דבר. הוא התחיל בתור בחור צעיר, רואה צאן, את הצאן של יתרו, הוא ראה את הסנה, הוא שמע את הקולות, הוא קיבל את החריטה הפנימית, הוא הלך והתחיל לעשות, ועבר בתלאות ובצרות שאללה יוסטו. פרעה ואחותו והסריסים שלו והחרטומים שלו ובני ישראל, לא צרות. הוא היה צריך לחיות חיים. הוא גייס את אח שלו. אז להוציא אותם ממצרים וללכת איתם 40 שנה כמעט. ואז אלוהים לוקח אותו ואומר לו, תסתכל. כל מה שעשית כל החיים שלך זה לזרוע את הזרעים האלה. אתה לא יכול לראות את הפירות. אתה לא יכול. It's not for you. But look what happened because what you've done. נכון, זה קשה. זה קשה לי להיפרד מהחלום שלך, מארץ ישראל, אבל במקרה של משה, אבל האם זה קשה במובן הקוסמי, במובן האינסופי של החיים האלה? I don't think so. אני חושב שהאדם יכול ללכת לעולמו באושר, בידיעתו שהוא עשה דבר גדול וזרע זרעים, אבל לא ראה עדיין את הפירות שלהם, הוא רק את ההתחלה. אבל החלום שלו עוד לא התגשם, במלוא הפיזיות שלו. אז אלוהים מרגיע אותו ואומר לו, אתה מבין? אתה מבין מוישה? מה שעשית זה לא ל-40 שנה, זה ל-3,000 שנה. בדרך הם ילכו לאיבוד ויצטרכו לחזור. משהו צריך להחזיר אותם. כי אתה הבאת את החבר'ה האלה אל מקום שבו הם מקבלים זרעים של 3,000 שנה. מה אתה חושב שהם יראו פירות מוקדם? 100-200 שנה? מה אתה לא יודע מה יש בעולם? למה עשיתי את כל הדבר הזה? למה לקחתי אותך? עשיתי לך כאלה צרות. ואז משה מסתכל על ארץ ישראל ואומר לו, זה מספיק לי. ואז הוא אומר לו, קח את הראייה של 3,000 שנה. כמו שלי פתחו את השמיים, שכאב לי כל כך לפני 6 שנים. והוא רואה לרגע 3,000 שנה.
הוא יודע שהוא יכול ללכת בשקט. עכשיו, שלא יהיו אי הבנות, אני לא הולך לשום מקום. עדיין. יש לי הרבה מה לעשות. אבל הבנתי שאני זורע זרעים לטווח ארוך. ויש ערך ועוצמה אדירים בלזרוע זרעים ארוכי טווח. תראו את העולם, אנשים רוצים תוצאות עכשיו. קח את הכסף, מחר תחזיר את הכסף. כן? השקעתי בסטארט-אפ, איפה הכסף? בכל דבר. אני מלמד אותך משהו, הבוחן, למה לא ענית יפה על השאלות? מלמדים אותנו לתוצאות מיידיות. איזה ערך יכול להיות בזה? Life is continuing more than our life. This planet was 2 מיליארד שנה לפנינו, לפי המדע. וכמה עוד תחיה אחרינו, השמש, היקום הזה. אנחנו מאבק ברוח. אבל עדיין יש לנו אפשרות לזרוע זרעים ארוכי טווח. איזה מחזה מופלא ובלתי, בלתי אפשרי שקורה, שאפשרי. What a greatness of creation. אז הדרך הארוכה והמתמשכת שהולכים בה, לפעמים אתה חושב, קשה לך וכואב לך ואתה חושב שלא טוב. ולמחרת פתאום אתה רואה את הביו של מראש ההר ואתה אומר וואו, זה נהדר, ואז עוד פעם אתה צריך לרדת. ועוד פעם שכחת את הביו ועוד פעם זה לא טוב. כל הדברים עוברים בדרך, אבל הדרך היא אינסופית, היא ארוכה ומתמשכת. כל פעם שאתה הולך בה אתה נהיה יותר חכם. אתה צריך לעבור עוד מכשול, עוד משוכה, עוד משימה. והדבר הכי מדהים הוא שאתה זורע זרעים לטווח ארוך, אתה יודע שאתה יכול ללכת. כי מה תעשה שם? תעמוד ותדבר אליהם? תגיד להם, תקדימו את הנביטה שלכם. זה לא עוד 10 שנה. יש זרעים של עוד 200, 400, 500, 1,000, 2,000 שנה. אתה מבין. אתה פשוט יכול להסתובב וללכת באהבה גדולה, כמו שהתחלת. כי כל מה שקרה עם הדרך הזאת שהלכת בה, באה מאהבה גדולה. שאתה היית חלק בה ולקחת אותה. השקעת בה, עשית לה ג'נריישן. זה אהבה שאתה אהבת. זה part of love that you loved. And still, כי האהבה הזאת לא נגמרת. האהבה נשארת, גם ממרחקים של זמן ומרחק ומקום. Love never dies. It only shifts. יש לה כל כך הרבה צורות, כל כך הרבה אפשרויות ביטוי שאנחנו לא מכירים אפילו. That's the great love of God. It's unknown. Most of it is unfelt. ואנחנו הולכים את הדרך. אבל הבנה כזאת היא פשוט, אני רוצה לזכור את זה. אולי גם אתם רוצים לקחת מזה. אולי גם אתם רוצים לקחת מזה משהו. אני רוצה לזכור את זה כי ברגע שאתה מבין שאתה זורע זרעים לכל כך הרבה זמן קדימה, you don't mind anymore not to see results now. You don't mind. You only want to do it anyway. אז זהו. מקווה שנהנתם מזה. הדרך היא ארוכה ומתמשכת ואנחנו בה. כל אחד בדרכו, ולפעמים אנחנו מנופפים אחד לשני בדרך באותו הכיוון, אם זה באותו הכיוון. ולפעמים הדרכים מצטלבות. ואז הן ניתקות שוב.
אנחנו בסך הכל גרגירי אבק בדרך. אבל איזה גרגירי אבק מדהימים אנחנו. מה גרגיר אבק יכול לעשות? פתאום קם גרגיר אבק בבוקר ומרגיש שהוא תשלימו את החסר וממשיך ללכת. אני חושב שזה בן אדם, או מה אנחנו יודעים על בני אדם? מה אנחנו יודעים על בני אדם? על בן אדם. אבל כשגרגיר אבק קם בבוקר ופתאום מרגיש שהוא בן אדם, קורה משהו. זה לא סתם גרגיר אבק. זהו. יש רגעים קשים בדרך, יש רגעים נהדרים בדרך שמרגישים טוב, אבל כולם חלק מהדרך ואי אפשר להימלט מכל אחד מהם. מצד שני, אנחנו צריכים את כל אחד מהם כדי שתהיה דרך, ולא ניתקע שם באיזושהי פינה מטומטמת של אין דרך. ונלך לאיבוד. The great God always show you that you are never lost when you are on the way. When you are on the way. That God can see you on the way. במובנים אלוהים הוא חלק מהדרך תמיד. מהדרך שלך אם אתה עושה את זה ככה. כי זה יכול גם ללכת לאיבוד. אנחנו לא הולכים לאיבוד. אני בכל אופן. This is too amazing and too clear to be lost to. אז זהו, יום טוב ולהתראות. מיכה שראל בפיליפינים.